מה קורה? צריך עזרה, השר שלח אותי. הלו, הם השתגעו לגמרי, כן? סקולה ג'וק. סקולה ג'וק, אבל ראית איזה קפיצה שוק ירביץ? אוי! אימאלה! אבל ג'וק! אימאלה! תפרידו! יש עלי ג'וק! לא, הוא דפוק לגמרי, תשמע. פעם הבאה תציע לו, אולי שכתוב על זה מחזמר, לא מי שחרק. תגור? יש לי יותר טוב, מי שמקק, זה הולך כך, אז תקל. מי שחרק לו וזחל מהחלון, מי שמקק הוא לא יזחל החילזון, מי שמקק הוא... ושו לכם, אתם מתים שאני להק אתכם לאיזה מחזמר שלי. לא אותך, ולא אותך, ולא אותך, ולא את אף אחד. מה זה השטויות האלה?